קונכיות. קונכיות. כמה קונכיות. אימא'לה חברים. אני מורידה את כולם. הטבע. אני נכנסת לשם. לא, אני נכנסת. אם נופל עליי משהו באמת. תראו את זה. תראו, זה נראה כאילו הוא התפוצץ פה פצצת אטום. אימא'לה, אמבטיה! אמבטיה! איפה? אמבטיה! זה היה בית, אני לא צוחקת! אמבטיה! איפה בית קטן? אמבטיה! חברים, אמבטיה! אמבטיה. יואו, אמבטיה, מה אני רואה פה? פה זה היה שירותים בטח. אגב, פה זה היה שירותים בטח, ופה זה היה אולי חדר, ופה זה היה מטבח. אני לא צוחקת, אמבטיה. אם יש לך אומץ, תיכנסי לאמבטיה. רגע. לי יש אומץ. זה היה בית, כאילו, בית נטוש. זה כאילו מסכנים משעים פה. אימא'לה, מסכנים משוע. אוי, שירה. תודה למעלה. תראו את זה. זה יכול לפעול עלינו כל שנייה. כל שנייה. טוב, אנחנו חייבים לברוח מפה, בואי. בואי. בוא נלך לבית הנטוש השני. שירה, פה זה... יש פה עוד מקום לחקור. זה היה מרפסת בטח, נראה לי. כן, לכן פשוט נצא. אני לא מטבח. זה היה מטבח, שירה. שם זה היה חדר, פה זה היה מטבח. מטבח, תראו. פה כזה וחכי לקונכיות. אימא'לה. מבחין שיש גם מטבח. אבל זה הדבר הכי טוב פה, מאשר להיות שם בתוך הבית. יש עוד בית נטוש. בוא נלך לבית הנטוש השני. הבית הנטוש השני קרוב אלינו. לא, זה חלק מבית, אי אפשר. אולי יש שם עוד בית נטוש. טוב, בוא נצא פה. יש פה עוד בית נטוש. בטח זה זה כמו, אולי זה היה בית כזה. זה היה בית כזה. הנה שתי הבתים, והנה פה שתי הבתים גם. זה היה בית כזה, תראו. יואו. אימא'לה. כואב לי. הנה חברה שלי, הנה חברה שלי, הנה, כוס. מי צריך ללכת ככה? כוס. אנחנו צריך ללכת בכל זה. כאילו חזרה. אין מצב, אני לא יכולה להיכנס לבית הנטוש השני. אי אפשר להיכנס לבית הזה. יואו, עגבנייה! פה עגבניה פיזית עגבניה שלי. פיזית עגבנייה, כאילו, פיזית. לא, זה לא עגבניות. הדבר הכי טוב להיות פה? זה לא עגבניות. זה הקרן. זה לא עגבניות. טוב, איך אנחנו נעבור את הדבר הזה? זה אני לא יודעת, אבל בית נטוש, כאילו, בית נטוש. שירה, בית נטוש. בואי אני אעשה להיכנס לשם. זה הולך להציל להציק לנו בראש. עד כאן הסרטון שלי, מקווה שנהנתם עם החברה שלי.